נרותיי הזהירים, כתבה ריקי זקן. באתי על החנוכה לשמוע שיר וברכה, ונרותיי זהירים מספרים לי סיפורים. איך בחושך צעדו גיבורים, התחבאו בחושך בין הערים. נרותיי מספרים לי סיפורים על גיבורי החיל, אשר היו מעטים והם יצאו אל החושך לא פוחדים. נרותיי מספרים לי על גיבורים. ושם בשדה הקרב מעטים ניצחו את הרבים בגבורה, החושך הפך לאורה. נרותיי מספרים לי סיפורים על ניסים שקורים. נרותיי מאירים, שרים לי שירים. מספרים על צלילים עולים, כינורות וחלילים. באתי על החנוכה לשמוע שיר וברכה.